מהי המדינה הכי חזקה בעולם, ובאיזה מקום מדורגת ישראל? במקום החמישי, גרמניה, יצרנית צוללות קרב מהמובילות בעולם, ובעלת תעשיית רכב שמכניסה כל שנה לבדה 536 מיליארד יורו. במקום הרביעי, בריטניה, שבעבר הלא כל כך רחוק שלטה על כ-24% מהעולם, והיא הסיבה שהשפה הרשמית בעולם היום היא אנגלית. ממנה יצאה הלהקה הכי מצליחה אי פעם, הביטלס, והיא מחזיקה בצבא של כ-200,000 חיילים. מיד אחריה מגיעה רוסיה, שלמרות המלחמה הכושלת באוקראינה, היא מחזיקה בצבא ענק של 2.5 מיליון חיילים. במקום השני והמכובד מגיעה סין, שבשנה האחרונה רק מאלי אקספרס לבדה יצאו, תחזיקו חזק, כ1.5 מיליארד הזמנות. ולפני המקום הראשון, ישראל, שמדורגת במקום העשירי בעולם. ועם אוכלוסייה של פחות מ10 מיליון אנשים, זה מאוד מאוד מרשים. וכמובן במקום הראשון, ארצות הברית. אני לא חושב שאני צריך להסביר למה.